תביא את הכדור. אני יכול לשחק איתכם? לא, עוף מפה. לא עוף מפה. בוקר טוב גיטה. היום אנחנו ממשיכים את הנושא שהפסקנו בפעם הקודמת. וואי, יש פה ריח מסריח. וואי, מסריח, יש פה ריח של שיעור. שקט בבקשה. כולם מבקשים לפתוח ספרים בעמוד 28. מסריח פה, המורה, נו, יש פה איזה ריח של שום, אני לא יודע. יונתן, די עם ההערות. תתרכזו בספר, עומר, מסריח, תפתח עליו. תביא לי דף. יש לך גם מפרון? מה זה הריח המסריח הזה? זה ריח. מה זה? למה את מגיעה עכשיו? אני לא קמתי לבוקר. טוב, תשבי לעדינות ותצטרפי לנו בבקשה. וואי, יש פה ריח מסריח. עמוד 28, תצטרפי לנו חבר'ה. כן, הנה. הוא זורק על השוניה, הוא גורם מסריח. יונתן, קום בבקשה. לא רוצה. יונתן, קום בבקשה. לא רוצה, מה עשיתי? אני לא מתווכח, קום של עדינון. לא רוצה, הוא מסריח. יונתן, קום של עדינון. נו. מה עשה לך, מורה? די מהרוס. סלון לוז. די כבר, אתם לא מבינים כלום! יונתן. מה נלך לך לבצע המתחיל הזה? אחרי זה גם? יאללה, בוא. עכשיו את האור, מחפש אותו בנרות, משוטט בכל האזור, מנקודה לנקודה, כמו תקליט צרוט וישר, כמו אביר על סוס לבן, הולך באפס מעשה, הכל מעצמו יעשה. תחפש אותו תאבד, בן אדם צריך לעבור מנקודה לנקודה, עמוק בלב האפלה, משהו בא ועולה, האושר על העצב ניסה, הצער הוא באושר שוכן, ונדמה שזה טוב, ככה וצריך לאהוב, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב. הנה, בוא שב לידינו. נו, הנה, בוא. בוא שב לידינו. תרוץ. מה אתם עושים פה? יש לנו זמן פנוי, אז באנו לעזור לך. לעזור במה? ונפת הבית. למה? כי היינו שום בולגן, באנו לעזור לך. בסדר.
שזה טוב, ככה וצריך לאהוב, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב, ונדמה שזה טוב